לכל השואלים זה לא הגיל אמיתי. היי לכולם, אז היום הסרטון הולך להיות על מה יש לי בתיק לבית ספר. עכשיו בואו נדבר קצת על דברים אישיים יותר. אני בן אדם מאוד מבולגן, מאוד מבולגן, כאילו אולי הסביבה שלי פה מסודרת כי סתרתי את הפינה הזאת, אבל אני בן אדם מאוד מבולגן לצערי הרב. בתיק שלי אין יותר מדי דברים מיוחדים, כי זה תיק לבית ספר, ואני זין חטאת נגיד לא השקעתי, ואני עכשיו ביו לקראת בגרויות וכאלה, חייבת להשקיע, מה לעשות, אם בא לי לצאת עם בגרות. אז אני אראה לכם מה יש בתיק לבית ספר שלי, ואם בא לכם לראות מה יש בתיק, תמשיכו לצפות בו. אז זה התיק שלי, הוא של ג'אן ספורט, הוא בצבע טורקי, זה שלוחום למטה, והוא ענק וכבד. מאוד, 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 מאוד כבד. אז בתא הראשון, מה שיש זה ככה, זה מהמערכת של היום, היום יום ראשון, יום קצר, חזרתי בשתיים, זה יום קצר, מזלכם. בואו נתחיל. ספר מתמטיקה, ניסה ארבע יחידות ובא לי למות. לא יודעת מה עובר לחמש. אז יש לי מתמטיקה ויש לי את מחברת מתמטיקה עם חמש נושאים. כי מתמטיקה צריכה הרבה נושאים, כי זה לא מספיק, כי זה נגמר, וכל הזמן עומדים, נגיד, היום. אם תראו מה יש פה, הכל כבר מלא. אם תבינו מה הולך לי במחברת, כאילו, אתם לא מבינים. גם במחברת אני מבולגנת, אבל אני משתדלת, כי זה מתמטיקה, לא למבולגנת. למקצוע הבא זה הרחבה, שכאילו אני מרחיבה, זה תיאטרון. מי שמכיר אותי ויודע, אני חולה תיאטרון ואני צריכה להכריז תיאטרון כי אני אוהבת תיאטרון מאוד, אבל זה לא קל כמו שחשבתי. החוברת היא מאוד מאוד כבדה. תיאטרון זה חמש יחידות לימוד, הבגרות, תיאטרון. המקצוע הבא שיש לי פה, אנגלית. זה, זה וזה, וספר אחד שכחתי להביא. והמחברת שאני חושבת שהיא כמעט נגמרה, כמה נשאר? עשרה דפים. מחברת, שתי ספרים. Take a stand, grammar. חומר. אנגלית. הדבר הבא זה לשון, חברים. לשון זה בריא, לשון צריך לדעת. בלשון יש לי את החוברת הזאת ואת המחברת הזאת. אם אתם רוצים לדעת מה לומדת עכשיו, אני לומדת לכתוב עלון מידע. אוף, אני שונאת ללמוד, אבל חייב. למה חייב? חייב ללמוד, חייב להשקיע. אם אתם רוצים לצאת עם בגרות, אם אתם רוצים בשביל לכם משהו לעזר לחיים האמיתיים, כי בלי בגרות, בוא נגיד שלא תצליח כל כך, כי אין מה לעשות בלי בגרות. עכשיו, רוב העבודות, חובה בגרות, חובה זה, מה זה? צור תעשו בגרות. יש לי את זה, זה מחזמר של תיאטרון, זה בא עם כאילו, לא מקצה. משחקים בחצר האחורית, שיט. מה? יואו! טוב שפתחתי את התיק, נו באמת. אז כל המרקרים נפתחו לי, אני קולטת יצאו מהקופסה, נפתחו, עשו שטויות. איך כל התיק שאתם לא מבפנים? יש לי ארבעה מרקרים שלא יודעת כמה הם פתוחים, שאני משתמשת בהם למתמטיקה, בהבעה וכאלה. מבחנים, עוזר. זה הקלמר שלי המושלם. אני יכולה להכניס אותו באקספרס, אני אשים קישור למטה. מה יש לי בקלמר? יש לי עטים של פיילו, יש לי של קורס. קורס? עטים? עטים שחור וכחול משני סוגים. שני מחקים, שני פרמחודים, תכלת וורוד. סרגל חודים ומסרק לגבות, אלוהים יודע למה הוא בקלמר, אבל ממש נזרום עם זה. נקסט, בקבוק מים, תשתו הרבה חברים, תשתו הרבה, תשתו הרבה. מי מחשבון. ובתא הקטן והאחרון יש לי בלגן, אבל יש לי גם את זה, זה בושם של ספרינג. אופה,
זה? קיבלתי אותו לא מזמן, נמצאתי בתיק שאני רוצה להריח. ממש ממש טוב. ממש נעים, ממש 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 נעים. אם אני אמצא קישור, אני אשים. הבושם הזה תמיד טוב, תמיד טוב, בגלל שהוא קטן וקומפקטי. אפשר לשים אותו בתיק קטן אפילו, תיק גדול, הכל. שווה לקנות כזה, הוא עולה 50 שקלים, משהו כזה. והוא ממש ממש טוב, ומריח נהדר, אז מה צריך עוד יותר מזה? טוב, זה כל הדברים שיש לי בתיק בדרך כלל. בדרך כלל זה יותר, כי אני חוזרת גם ב-4.5. אבל זה היה יום קצר, למזלכם שהחלטתי לעשות את זה, את הסרטון הזה דווקא היום. מה אתם לוקחים לבית ספר? לייק ותגובה, ולרשום לערוץ. אוהב את המון.